תראו כמה תות. אמנם כבר אין תותים, אבל אפשר ללמוד להכין ליקר. קרוב יהיו פירות חדשים, וזה תופס עבור כולם. תחתית הצנצנת אני מסדר שכבה של תות עץ. ומעליה אני מפזר שכבת סוכר. מעל הסוכר עוד שכבת תות וחוזר חלילה. שכבת תות, שכבה סוכר. שכבת תות, שכבה סוכר. כך זה נראה לאחר כמה ימים, מעין עיסה צמיגית כזאת. אין באמת צורך לערבב את זה, ואם תפתחו תריחו כבר את ידי האלכוהול, אפשר אפילו לטעום את זה. אני ממש מרגיש שכבר נוצר אלכוהול בתוך הצנצנת, ועוד מעט נסיים את התהליך. האלכוהול שנוצר בתוך הליקר עומד על 3-4%, וזה לא מספיק בשביל להישמר לאורך זמן. אז אני מוסיף וודקה, וריכוז אלכוהול גבוה ישמור לנו על הליקר לאורך זמן. אני אערבב את זה ואתן את זה לנוח במשך 24 שעות. אחר כך אני אסנן את זה ואעביר לתוך בקבוק. אני ניצן, טעמים של טיול, מדריך ליקוט ובישול חוויות בטבע, ואם למדתם משהו חדש מהסרטון הזה, שתפו אותו עם אחרים ושיהיה לנו לחיים.